שלום לכולם, כאן מורי מיינקראפט, והיום אני רוצה לשחק. פתחתי ערוץ חדש שבו אני הולך לעשות כל מיני מפות כאלה. אולי לפעמים נשחק את זה טוב או לא יודע מה. הוא חזק. פרק ראשון של דד ראפר. אז כן, בערוץ הזה אנחנו נשחק דד ראפר, סקייבלוק, סקאי סורווייבל, הנגר גיימס, סורווייבל גיימס. ואין עוד דעות סתורות כאלה, כן, זרקתי בדד ראפר הזה מלא פעמים. אני די יודע את כל שלב ראשון. שיתנו רגע. כך. אני שונא את המהירות הזאת. פה אני גם יודע מה עושים. לא, אני שונא את זה. שונא את המהירות הזאת. או נייט ויז'ן סבבה, אבל העיקר לא המהירות הזאת. לא, אני מת. יש. לא. צריך לעמוד בדיוק על הצהוב המעצבן הזה. כן, אני ממש אוהב את המפה הזאת. דיימונד אחד, לחזור. אם כבר ראיתם את זה המפה הזאת שמישהו משחק בו, שאתם שיחקתם בה, לא כזה אכפת לי. אני סתם עושה את זה לכיף. אוי לא, זה עכשיו המעצבן הזה. כמו שאני שונא אותו. אם יהיו לי להגיד זה בגלל שאני, המחשב שלי לא כל כך טוב. הוא היה בתיקון, אבל לא חזרתי. איזה דפוק לי. אני שונא את הדברים האלה. שיט, איזה דפוק לי. יופי. אל תכעסו עליי אם אני יודע את זה. כבוד המפה הזאת, תיכנס. יואו, זה קרוב. כבר גמרתי אותה. עשיתי אותה כמה פעמים. יש! רק שכחתי שיש לי מור קריצ'רס. אוחץ לשם. זה אני שונא עכשיו בגלל שאתה אמור לעוף או לקפוץ, זה לא נקרא כל כך לעוף. עד לשם, אין לי מושג איך להגיע לשם. תגיע, יש. וואו. יופי, אין לי את השיקוי, אני לא צריך לבדוק. צ'ס. דיימונד. הצלחתי. שלב 3. level 3. את זה אני לא כל כך זוכר. וואו, עכשיו אני זוכר. אני הולך לעשות לפחות 3 שלבים ביום, ככה 4. כ4 עכשיו את זה, ואז עוד אחד אח. בוא נבדוק איפה אפשר לעמודה. שיט. וואי,
רואה כמה אני נתקע על השלב הזה. בפעם הקודמת הצלחתי באיזה 2 ניסיונות. הנה דיימונד! אני שונא את השלב הזה. הוא עושה לי מזל רע. שיט, אני דופק. כמה שאני שונא את השלב המעצבן הזה. אוי! איזה מפגר אני. עוד המהירות המעצבנת הזאת. טוב, לפחות שאני אהיה בשמיים, אני אוכל לזוז. לא ראיתי את זה. וואו, אני כל כך שונא את השלב הזה. כבר 12 פעמים מתתי פה. קדימה! יואו, איזה קרוב הייתי. וואי, איזה קרוב הייתי. קדימה. קדימה, יש. למרות שעדיין אין לי מושג איך הוא עשה את זה. אתה נופל ואתה לא מת, הנה החץ. זה מעצבן אותי. אוי, כמה שאני שונא את השלב הזה. דיימונדינה, אני בא. שיט, לאיפה קפצתי? אין לי שיקוי יותר. יש, היה לי. יופי. יש. בום. כן, זאת מפה, ובגלל זה אני לא משחק עם אף אחד. סימבולס. צריך לזכור את הוואט דה שיט הזה, שכחתי. כוכבית שיט. חטאתי על זה. איי, יופי. שטרודל. כוכבית. מה? זאת הייתה כוכבית. שטרודל. כוכבית. זה... מה? איך? זה בדיוק זה. שטרודל. כוכבית. או שזה זה. לא, זה לא זה, זה אחר. טוב, כנראה שאני רק אעבור את השלב הזה ואז אני אסיים את הצילום. זה כל כך מעצבן אותי. עזאזל לעזאזל. סוף סוף, הנה ה-A, והנה הדיימונד. והנה זה. לא, נפסלתי. איך לעזאזל, איך? אני שונא את השלב הזה, כמה אפשר להיפסל בו. פעם הקודמת שעשיתי אותו לא לקח לי כל כך הרבה זמן להיפסל. כולה 3 פעמים מתתי. איך פתאום עכשיו אני אפילו לא פעם אחת אני לא מצליח. ויש סיכוי שהסרטון פשוט יעצור מעצמו. ככה שאני לא אצלם את כל הפרק. נו די כבר, די! יאללה, עכשיו אני עובר את זה ולא שואל אף אחד. אני עובר את זה ולא אכפת לי. שטרודל. כוכבית.
הוא A. נו, עוד פעם נפלתי על הזה. בסדר, עכשיו אני מבטיח, מספר 22 יעשה לי מזל. הסכין שלי בטח. שטרודל. כוכבית. וואי, עצבן אותי את השלב המטומטם הזה. קירבי, הצלחתי. ייי, פאק הדיימונד. וואו, כל כך אין לי כוח לזה. טיפה אחורה הייתי צריך, כאן. כאן. אוי, הנה. תיכנס, יופי. דיימונד, דיימונד, דיימונד. לא! הנה זה דיימונד. לא. באמת. וואי. כמה זמן. לוקח לי 1.5 שנה. תביא כבר את הדיימונד הזה. תביא אותו. אוי, יופי. סוף. אוי. סתם. בום. סבבה, יאללה ביי חבר'ה. תראה בפרק הבא שבו אני הולך לעשות את level 5. כן, level 5, איך לא ראיתי את זה עד עכשיו. טוב ביי. ביי ביי.